טוב, אנחנו רואים פה את המערכת, היא נקראת MAKH, אתם יכולים לעשות בדיוק ככה חיפוש בגוגל, .org, אתם רואים פה, אז זה בעצם המערכת של הסטטיסטיקות, ככה נראה עמוד הבית, אני יורדת פה רק שתראו שזה האתר, ובעצם אתם לוחצים פה לוגין, ולוגין אתם מכניסים את השם משתמש, זה המייל שלי, והסיסמה היא רשומה לכם בנפרד, היא רשומה לכם בעצם בתוך התיקייה. אוקיי, נעשה לוגין, יופי. עכשיו זה מה שאני רואה, אני נכנסת לסטטיסטיקות, זה מה שמעניין אתכם. ובעצם פה בסטטיסטיקות אתם יכולים לעשות חיפוש לפי בעצם התפקיד שלכם. אוקיי? אז בואו נעשה כדי למצוא את הסטטיסטיקה שלכם. אתם כמובן יכולים לרשום פה בעברית, זה נמצא בעברית. לדעתי זה לפי דיוויזיות. נעשה חיפוש. לא. אוקיי, אני צריכה לבדוק לגבי החיפוש, אבל כרגע, אוקיי. אני אבדוק לגבי החיפוש איך אתם עושים כאן, אבל בעצם יש פה לכל אחד את שלו. אז אני אלך רגע, נגיד למשל, לתפקיד שהוא יחסית יותר קל. אז נגיד כמות האתרים דפי נחיתה שבוצעו, וכמות האתרים שאושרו. אוקיי, אז זה שירן ממלא כולה את שני אלה. ובעצם זה מה שהיא צריכה למלא. אז נגיד כמות האתרים או דפי נחיתה שבוצעו, אז אנחנו עושים פה בפלוס. נגיד אני הולכת לתאריך של יום, אנחנו תמיד עובדים מחמישי לחמישי, אז תמיד אתם כותבים ימי חמישי. זאת אומרת עד יום חמישי ב-2 בישיבת צוות מה נעשה. אז אני הולכת נגיד ליום חמישי האחרון, נגיד היא ביצעה למשל 3 אתרים, אז אני לוחצת 3, עושה ככה, הנה הוא שם לי פה 3 אתרים, בסדר? ואז נגיד שירן עכשיו עשתה כמות אתרים שאושרו, אז אני שמה פה פלוס, ובודקת כמה אתרים נגיד אושרו שבוע שעבר, למשל 1, אז אני עושה, אוקיי, יום חמישי, 1, אוקיי, אז הוא שם לי 1, בסדר? וככה אני פותחת סטטיסטיקה. כרגע אני אמחק את זה, זאת אומרת זה יישאר ככה לוח ריק, כי אני סתם הכנסתי פה דברים שהם לא נכונים. אז אם הכנסתם אפילו משהו לא נכון, אתם לוחצים כמו שהראיתי פה בעצם על הסטטיסטיקה עצמה, נכנסים ועושים פה ללחוץ על הפח אשפה, ואז אתם מכניסים את זה מחדש. אוקיי. טוב, אז מחקתי את זה כדי שלא יהיה לנו איזה בלגן. ואני מחק גם את הנתון השני. אז גם הראיתי לכם איך מוחקים. פה אתם לוחצים. כאן הכנסנו נתון לא נכון, אתם מוחקים. ואז אתם מכניסים את הנתון שלכם מחדש. זהו, וכל אחד בעצם יכול למצוא פה לפי השם הזה מה הסטטיסטיקות שלו. בסדר? לא שמתי את השמות של העובדים, כי זה מיותר, אבל שמתי בעצם כל אחד מה הסטטיסטיקות שלו. בסדר? טוב, אז זהו.